אני זוכרת כשנעצרתי, ונעצרתי די באלימות, ממש. וכשנכנסתי לתחנה, הסתכלו עליי, והקצין הסתכל עליי, ואמר לי, מאיפה את? את לא מפה, את לא מיפו. כשהוא באמת הבין שאני ערבייה. אמרתי לו, לא, לא במקור. הוא אמר לי, נכון, לא רואים שאת מיפו, את נוצריה, נכון? הוא אמר לי את זה. אמרתי לו, אני מכפר מאיריה. אמר לי, כן, כן, נוצרים. אמרתי לו, כן. אמר לי, מה את עושה פה? למה את שמה את עצמך במצבים האלה? מה את עושה פה? זה מה שהוא אמר. לא עצרו אותי אפילו. זה פריבילג. תראה. זה פריבילג. אנחנו לא לוקחים את זה במובן מאליו. כי הערבים עוצרים. Welcome to East Jerusalem. מה זה? לא, אבל למה בעצם? למה אתה מתעלם ממני? אני לא מבינה. הם השתלטו על הכל פה. האישה הזקנה מתה פה, והם פשוט השתלטו על זה. זהו. تعطوا الشيء يضايقك، احنا اكثر منهم صح؟ احنا اكثر منهم لسه، تعطوا الشيء يضايقك، خلص سكينة. انا اللي عم بحاول اعمله، انا من الشمال، بجرب اعمل يعني فلسطينية الشمال ليه ما يجوش لي؟ مش عارفة يجوا بس يعني يوم جمعة يوم مناسبة بس لازم هون التضامن يكون يوم خليل كل وقت. اقول لك احنا مش مشكلتنا الحوادث هاي او مشكلتنا بن كفير، مشكلتنا الاساسيه انه كل البيوت هاي مهدده. يا مستوطن برا الشيخ جرح عربية حرة. يا مستوطن برا الشيخ جرح عربية حرة. سيدي أعطاني المفتاح، سيدي أعطاني المفتاح، وصاني يا الشيخ جراح، وصاني يا الشيخ جراح. يلا كمان مرة. חשוב. כאן, בשבילי הגבעות, מול השקיעה, וילה הזמן, ליד פרדסים קטועי צל, נעשה מה שעושים האסירים ומה שעושים המובטלים. נגדל תקווה. יפה, נכון? שלום. ديتو بنفع نقول لك مرحبا. רציתי לשאול אותך עוד שאלה קטנה. זו רולה, המנהלת הארצית השותפה שלנו. אנחנו לא נחים אף פעם, גם בארוחת צהריים אנשים יושבים פה בשולחן אוכלים. כל מה שלא תרצו תמצאו פה, למאבק נגד אלימות ופשיעה בחברה הערבית. זה נגד מהספר יטא פינוי, הטיהור האתני, נגד מתנחלים ואלימות מתנחלים. אנחנו באמת מנסים לבנות סיפור פוליטי שהוא מאוד רחב שמקשר בין המאבקים למען שלום ונגד הכיבוש ולמאבקים של שוויון וצדק חברתי בחברה שלנו, בחברה הישראלית. וכן, זה מבוסס על שותפות ערבית יהודית. יש מדיום, יש לארג', נראה לי לארג', נכון? זה המדיום. זה המדים של התנועה. אנחנו בונים צבא. מול מטה מפלגת השלטון שמסלים
סאלי עבד, אני תושבת יפו, אני במקור ממעליה, כפר מעליה בגליל המערבי. אני פלסטינית ואני אזרחית ישראלית ואני מפחדת. כשאני מדברת על חוריה, אני לא מדברת רק על העם הפלסטיני שלי, אני מדברת על החירות של כולנו. כי כולנו משלמים את המחיר של הכיבוש. אנחנו משועבדים גם כפלסטינים, אבל גם כאזרחים, גם כנשים, גם כצעירים, גם הילדים בשדרות משועבדים לממשלה הזאת. אז פה אנחנו נצעק כולנו לחוריה, לחירות, חירות לכולנו, לא רק לפלסטינים, במיוחד לפלסטינים, אבל לכולנו, יהודים וערבים, חירות, חוריה. الله أكبر الله أكبر. זהו, נמאס לי. לא נמאס לי, כאילו, לא נמאס לי מהדירה, נמאס לי לשלם כל כך הרבה כסף ונמאס לי להיות back and forth כזה והריחוק, כאילו, זהו. אני מרגישה שהגיע הזמן. הגיע הזמן. למרות שזה... אין על יפו. הצלחת כבר לראות מה את אוהבת בחיפה? מה אני אוהבת בחיפה? כן. כן. שיש שם ערבים שהם דומים לי. אני מרגישה יותר בבית מבחינת אנשים. פה אני תמיד הרגשתי זרה, גם כערבייה מול היהודים וגם כערבייה נוצרייה מהצפון מול הערבים פה. כי תמיד, אני אף פעם לא הייתי באמת חלק. אולי זה גם משהו שנובע ממני, לא רק מהם. אני תמיד הרגשתי שאני לא חלק. צפוי שנבנה בית בכפר, אבל כן, נעבור לשם באיזשהו שלב. אבל לא עכשיו, אני לא מוכנה. גם אם כבר מדברים על לא שייכת, אני... האמצע הזה, זה היה אצלי כל החיים שלי. הופה. A blast from the past. Earlham College. כמה שנים הייתי בארצות הברית? 4 שנים. טוב, 3.5 הייתי, חצי שנה בסין, אבל 4 שנים, בגדול. המון זמן. זה זמן משמעותי. המון קרה שם. אני זוכרת שביקשתי מאמא שלי לקנות לי את הבגד הזה, שהוא בגד פלסטיני, היא קנתה לי אותו מג'נין. רציתי ככה, נראה לי שזה היה הניצנים של הגאווה הפלסטינית שלי. זה היה הניצנים. זה ג'ונו. מה זו ג'ונו? העבודה הרצינית הראשונה שלי, פה, אחרי שחזרתי ארצה. סטארט-אפ מאוד מגניב ומפנק, שהטיס אותנו ליוון ועשה לנו מסיבות פורים ממש מגניבות. אני לא יודעת על מה דיברנו, נראה לי על אוכל או משהו, ואמרתי בחברה אצלנו, חברה פלסטינית. וממש באותו יום נקראתי לשימוע מהמנהל, שאמר לי שאת לא יכולה להיות פוליטית. ואמרתי לו, מה זה, איך הייתי פוליטית? והוא אמר, כאילו, אמרת חברה פלסטינית. אמרתי לו, כן, אבל זה עובדה, אני פלסטינית. והוא פשוט לא הבין למה, הוא לא הבין, זה פשוט היה, זה היה פוליטי, להיות פלסטינית. איזה חמודים, אנחנו באו בפורים. סלי חוגגת פורים. מה המצב כרגע בעיר? המצב בעיר לא טוב. מתבצעים פרעות. היום בערב לפחות 40 רכבים הוצתו
בית כנסת הוצת. אתם מצפים ממני עכשיו שוב ושוב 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 לגנות, להגיד כמה שזה מבעית אותי, כמה שאני נגד האלימות הזאת, ואני כן. האמיני לי, תקשיבי, ואתם- לא מעניין אותי הגינוי. לא. אני מנסה להבין למה. מצמצמים לנו את המרחבים שבהם אנחנו יכולים להתקיים כערבים פלסטינים עם ההיסטוריה שלנו, עם התסכולים שלנו, ותאמין לי, אנחנו אזרחים, אנחנו רוצים להיות פה, אבל אנחנו צריכים הכרה. אנחנו צריכים הכרה. ليش؟ بلاش قوة انت، حتى لما تطلع تحكي على التلفزيون تحكي بنبرة عدوي. هلا بالكلمة اللي منيحة بتطلع الحي من مكره. بالحق وبتحكي بالكلام المرتب الحقيقي بصير شيء. اما بتصير هيك تنفعلي. بس أنا عندي غضب. غضب بس عم بقول لك ما تقدريش. اللي بالداخل هون ماشي حالهم، يعني شو بدي يعملوا؟ كيف يعيشوا. ماشي حاله؟ وين مين ماشي حاله؟ احنا عايشين بفقاعة 6. انا اسا بسأل يمكن نص شباب معليا، اسألهم مين رئيس الدولة، مين رئيس الحكومة، بيعرفوش. بدولة معليا، عايشين دولة معليا. طيب تحرقيش حالك كثير، مع الوقت ان شاء الله كله بصير. ولا بصير بس بدناش حروبات. ولا بصير اشي، ولا حدا بيحرك اشي. اذا فيش حدا بيحرك ولا حدا بيحرك اشي. ما فيش عندنا قوة. ليه كيف ما عندناش قوة؟ ما عندناش قوة. هي عم نبني قوة. إيه ان شاء الله. شو بتطلع منكم؟ بدك تحاربي؟ نتف صغيرة بتشد الحزام يا فيش سالي. אם את הולכת צעד אחד יותר מדי, אין סלי. بس قوي بضعيف مختصر. שלום, שוויון, צדק חברתי. سلام حرية עכשיו הגעת מהצפון? חוריה. שקט אצלנו. אני צריכה את האנרגיות האלה. טוב. כאילו ממש אתמול הייתי עם משפחה שאשכרה עם בני דודות שאמרו לי איך הן לא מזדהות עם המאבק הפלסטיני. בני דודות. אז לבוא לפה ולראות אלפי יהודים שמזדהים איתי יותר מהבת דודה שלי, זה מטורף לגמרי. תל אביב נצבעה בסגול. סגול, צבע המאבק לשלום, צבע המאבק לשוויון. יש איתנו כאן יהודים וערבים, אנשים שהגיעו מהצפון ומהדרום, אין המון ערבים. מיישובים יהודיים ומיישובים ערבים. אני ראיתי כמה. מהאוניברסיטאות. כולנו כאן ביחד היום כדי להגיד די לכיבוש, די לגזענות, די לצווים הבלתי נגמרים של המלחמות. אני, סלי, כפלסטינית וכאזרחית ישראלית, אני מסרבת לחזור לשגרה של אפליה ממסדית, של אלימות משטרתית ומעצרים פוליטיים. אני מסרבת לאזרחות בעירבון מוגבל. אומרים לנו שהם הרוב, וזה שקר! הרוב הגדול של אנשים שחיים פה רק ירוויחו מסיום הכיבוש ומשלום. אנחנו יודעים שאפשר אחרת. ובעצם אנחנו אפילו לא צריכים לדמיין את זה, כי כבר אנחנו רואים את זה. תראו אותנו! מה אתה חושב? שאני אמרתי את זה, שהמאבק צריך, שהשותפות צריכה להכיל את המאבק הפלסטיני בתוך ישראל. אני חושבת שאנשים נרתעים מזה. בכלל, שאני כאילו מדברת כפלסטינית, כאילו. ערבים ויהודים מסרבים להיות אויבים, אבל כאילו, מה הקטע עכשיו פלסטין? כאילו, מה...
אז זה קצת, כאילו, אני תמיד מדברת על אזרחות בעירבון מוגבל, אבל יש גם שותפות בעירבון מוגבל, שזה... אבל בסדר. מה זה שותפות ערבית-יהודית? אנחנו חיים באותו מקום, ויש לנו גורל משותף, יש לנו חברה משותפת, מפרידים בינינו ומונעים מאיתנו בעצם לבנות כוח לשינוי אמיתי. يلا أب تمشي شاطر دوجي. כאילו, באמת שאני לא רואה דרך אחרת, זה כל כך ברור לי בראש של למה אנחנו צריכים להיות שותפים. ואנחנו צריכים לבנות חיים הרבה יותר טובים מכולנו פה. חיפה יפה. חיפה היא העיר הכי יפה. סדרות הציונות. כן, איזה כיף זה. אני עוברת משבטי ישראל לסדרות הציונות. גם באזור הצפון היה לילה סוער, כ-60 חשודים בהפרות סדר נעצרו, חלקם צעירים מאוד, בני 13 ו-14. בחיפה ניסו יהודים לעשות לינץ' בזוג ערבים ברחוב אלנבי. אין ייאוש, אף פעם אין ייאוש. עדיין יש אנשים. זה קצת יותר קשה, אבל כל עוד יש אנשים, יש תקווה. זה נאיבי מדי,